טוב, שאלות ותשובות. אמרנו שנעלה על שאלות שלכם, אז הסרטון הזה עכשיו זה התשובות. בוא נתחיל לשאלות מיוטיוב, כי העוקבים ביוטיוב הם אנשים טובים יותר. אוקיי, שאלה ראשונה. אביקם, יש לי חלום כבר כמה זמן לצפות את הרכב שלי בסטיקרים. נו, אתם יודעים, הצבע מתקלף ודאוי, בלה בלה, קיצור. יש סטיקרים. תקנו סטיקרים. יש סטיקרים, האתר, הנה האתר. אורי שואל, האתר נבנה בוויקס? כן. לא מעניין אף אחד. מה עם סרטון המעיינות ביהודה ושומרון? יש שם אחלה מעיינות ששווה להכיר. אלעד, נגיע גם לשם. מה עשיתם בצבא? עידן... אני הייתי במגלן. אני הייתי בהנדסה קרבית. וזהו. וזהו, שם אני נגמר. נקסט. אדם שוורץ שואל, אולי תעשו סרטונים באזור הכרמל או רמות מנשה? נעשה, נגיע גם לשם. נגיע לשם. נגיע גם לשם. לאט לאט. מתי נעינב אומר, חחחח, היום גם יום הולדת שלי. אז רק שתדע שאת הסרטון הזה אנחנו פרסמנו יום באיחור, אז אנחנו יום לפניך. עידד, מה? גם לי יש יום הולדת ברביעי לשביעי. וואט, ומהרצליה. אז עוד אחד. לא, היום הולדת של הערוץ הוא בשלישי לשביעי. נקסט. עכשיו אנשים יגידו על זה ש... היי, גם אני בשלישי לשביעי. כל מי שבשלישי לשביעי, כל הכבוד לכם. אורן שואל, בני כמה אתם? אני בן 23. אני בן 28. ונטע בן 20... ושש. נעמה שואלת, איך התחלתם את כל הקטע הזה של לצלם את עצמכם מטיילים? של מי היה הרעיון? גם בתור ילדים עשינו סרטונים באתרי סקי, שלנו עושים סנובורד, סתם לכיף שלנו, קצרים ומפגרים, והחלטנו לנסות לעשות מזה משהו. והנה המפגרים, זה הצד המפגר של העניין. עוד שאלות, עוד שאלות. אלון מציע שנשתמש בלינק עם אפילייט ל... זה לא שאלה. אלון, זה לא שאלה. אתן לכם אחת לסרטונים, אולי תעשו סיכורי תרמילים. זה לא שאלה. שפו, כל הכבוד, זה גם לא שאלה. שי ברוך. שאלות מהפייסבוק עכשיו. אני רוצה לשאול למה עידן תמיד עייף. לירון צדוק שואלת אותי. למה אתה תמיד עייף? אני לא עייף. לפעמים אחרי ש... זה לא שאלה טובה, אני לא עייף. זה שאלה להגיונית. למה עידן לא מסתפר? עמית אמיתי. הוא מסתפר? אני הסתפרתי, עמית. תפסיק לי. טה-טה-טה, מזל טוב, לבעוט בפינג'אן, איך זה התחיל בכלל? הרעיון התחיל מסרטון שעשינו בפסח, שאנחנו נושאים כזה מין מסר לאנשים שבאים לכנרת בתקופת החגים, ומשאירים אחריהם מלוכלך בהגזמה, כאילו נראה כאילו אנשים פשוט קמים ובועטים את המנגל הצידה, בועטים את הפינג'אן הצידה, והולכים. אז החלטנו לעשות את זה עם פינג'אן, ומשום הרעיון, זה עונה על השאלה. תראו את הסרטון הזה. תראו את הסרטון. וחיי עוד הרבה סרטונים, ותגידו, איפה נטע? תשאל שוב. נטע כאן. לא, עוד פעם, עוד פעם. הדס לאה סימון. וואי, מגניב, זוכרת שהתחלתם וכל כך שמחתי שמישהו עכשיו... אבל נטע. תראה איזה מצחיק זה. נטע פה בקיצור, הוא היה בהודו ו... הייתי בנפאל. בנפאל ויפן. הוא היה בטיול ועכשיו הוא חזר. נקסט. מזל טוב, חמודים, תודה. היי, זה באפולוניה, נכון? זה היה באפולוניה? משה סישינסקי שואל, מתי אתם מתחילים לארגן טיולים משותפים לציבור? אוהדי אל תהיו חרות. ניסינו פעם אחת, פרסמנו מודעה בקבוצה שלנו, בסוף התטרפה בחורה אחת חמודה, שהייתה איתנו לכל אורך יום הצילומים, ובסוף אימא שלה קצת איבדה את זה ו... אל תעשו לשיימים. לא, לא אמרנו שמות. אז נאלצנו להיפטר מיום הצילום הזה ולעשות אותו מחדש. אז אנחנו קצת בטראומה מלהביא אנשים לטיולים איתנו. זהו, סיימנו? תקנו מדבקות. מדבקות וסטיקרים באתר. ספרו על האתר. סיפרנו, אתר. יש אתר. פאצ'ים. סטיקרים ופאצ'ים. לא, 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 לא! זה כל השאלות? כן, אין לנו הרבה קהל.